לבניין הטלוויזיה שיש בו מסעדה רסטורן. רסטורן. המסעדה היא מסתרעת לגובה, תסתכלו, למעלה, למעלה, למעלה יש המסעדה. היא מסתובבת 360 מעלות, היא צופה לכל אזרבייג'אן. מקום מהמם, עכשיו אנחנו נעלה, וגם אני אצלם לכם את המסעדה עצמה, איפה אנחנו יושבים. מקום, היא עומדת על פני הים, הנה מולו הים, תסתכלו מה זה אזרבייג'אן. רק לראות את זה, זה כיף לבוא. רק לבוא ולהסתכל כמה היא יפה, כמה היא מושקעת. תסתכלו מסביב, תסתכלו מה זה. זה עומד על הר גבוה שבנו את המגדל הזה, הטלוויזיה, שכל הטלוויזיה נמצאת, כל המערכות וכל הערוצים פה נמצאים, ולמעלה יש מסעדה מסתובבת 360 מעלות. אנחנו מיד עולים, נשב לשתות שם, לאכול, ונעשה יאללה כיף חיים. ממש תענוג, תענוג אמיתי. אני נהנית פה לראות את המקום, את הארכיטקטורה, את הבנייה, את הסגנון. הסגנון נראה לי כמו פריז. שפו, שפו למדינת הזאת.